חברים, כן, אנחנו עושים פה עכשיו מיני פודקאסט על החגים. איתנו נמצא נתי עמיאל, מאמן מקצוען מספר אחת, גם בירושלים, אישי אונליין, מאמן מדהים. מה איתך נתי? מה נשמע דוד? הכל בסדר, איך אהלן שלי? אח שלי היקר. אז תגיד לי ככה, איך המתאמנים שלך, הקהילה שלך ככה חווה את החגים, את האוכל? מדהים, מדהים. אז קודם כל מה שקורה בחגים, ותקן אותי, כנראה שזה גם אצלך אותו דבר, מה שקורה זה שיש בעצם חוסר תכנון, חוסר הבנה, אנשים מפחדים להתחיל תהליך, אנשים מפחדים להשמין, ובצדק, ואנחנו פה כדי לתת לכם כמה נקודות קטנות שיעזרו לכם לשמור על המשקל גם בחגים. אז דוד, יש לך איזה טיפ לתת לנו בתזונה, שיכול לעזור לנו איך להתנהל נכון מבחינה תזונתית, כי הרי אנחנו יודעים בארוחות של החגים, שהן בשעות לפעמים לא צפויות, בכמויות שאנחנו לא מצפים, איך אנחנו יכולים למזער נזקים? שאלה מדהימה. קודם כל, כלל שלי גם בחגים, גם בחג עצמו, גם בשבתות, 3 ארוחות ביום. 3 ארוחות ביום, בוקר, צהריים וערב. ברגע שיש לכם ארוחות מסודרות, ארוחות טובות, ירקות, אבות מזון בצורה טובה, אתם לא תיפלו לנשנושים ולמתוקים שבין לבין, כי זה מה שאנשים נופלים. למה אנשים נופלים בעצם בחגים? כי הם, אתה יודע, אוכלים נשנושים, קמים ב-11, לא אוכלים בוקר, אז מה אוכלים עד 4? הרי הארוחה הראשונה רק ב-4, כשכולם מתאספים. אוכלים שטויות. תן לי טיפ על אימונים. הבנתי. אז קודם כל, זה בנוגע לתזונה. בנוגע לאימונים, מה שאנחנו רוצים לעשות זה בעצם להתחיל להקנות לעצמנו הרגלים גם בחגים ודווקא בחגים. שימו לב, זה יכול להיות גם 20 דקות, חצי שעה של הליכה, 3 פעמים בשבוע, להתחיל אימון של 45 דקות פעמיים בשבוע, מאוד מאוד יעזור לכם כדי להתחיל בשינוי דווקא בחגים. דוד, לגבי העניין של התזונה בחגים, רציתי לשאול אותך, זה משהו שהרבה מתאמנים גם שלי וגם שלך נתקלים בו. בחגים אנחנו אוכלים ארוחות מאוד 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 גדולות. איך אנחנו יכולים בעצם למזער את הנזקים ולאכול בצורה, כמו שאמרת, 3 ארוחות, אבל איך אנחנו מחלקים אותם בעצם? איך אנחנו מסדרים את הצלחת בצורה כזאת שלא נשמין? שאלה טובה. חבר'ה, תקשיבו טוב. שאלה טובה היה פה. הרי מה שקורה בעצם בסעודות השבת, סעודות חג, יש לנו בעצם כמה מנות. מנה ראשונה, סלטים, ניגובים, ים קלורית מהאכלה, דג, מלא רוטב מהדג, מנה אחרי זה ועוד קינוח. לכן מה שאתם בעצם מתחילים, שימו לב, מנה ראשונה, 2 פרוסות חלה, לפי העין, פרוסות יפות, עם ירקות חיים וקצת ניגובים. ירקות חיים בעצם מילים מסיעים תזונתיים, משביעים אותם. מנה הבאה, מנה ראשונה בדרך כלל דג או מאפה, קחו מאפה אבל כמות קטנה. יכול להיות דג כמות קטנה, יכול להיות מאפה בשר, מה שיש לכם, סמבוסק, לא משנה מה יש. בעצם המנה השנייה, מנה עיקרית, בעצם לחלק את זה לפי צלחת. חצי צלחת של חלבון, עוף, משולש, קרעיים, שוקיים, לא משנה מה יש לכם בבית, לשון. וחצי שני עם פחמימה, אורז, תפוחי אדמה, צ'יפס, או מה שיש לכם. בעצם ברגע שתעשו את זה לפי הפעולות האלה, ולא עכשיו תתפזרו עם איזה 4 מנות, או שאתם גם מסווים וגם בקינוח אתם תהנו ממנו, ולא עכשיו תדחפו אותו ותהיו פוצצים. מדהים. חבר'ה, מה שדוד אומר, בעצם תתחילו לשים את האוכל שלכם בצלחת, להיות מודעים לכמויות ולאכול דברים מזינים, כמו סיבים, שמתנפחים בבטן, הם גורמים לנו לתחושת סובה, ואז ככה אנחנו נמנע מעצמנו לאכול בצורה לא מתוכננת, בשעה 4 אחרי שכל המשפחה מתאספת.